עם ישראל בכלל ובפרט במלחמה. יש מלחמה גשמית, אבל יש רובדים רוחניים למלחמה. היצר הרע נלחם עכשיו עם כל אחד מאיתנו. מה הוא רוצה מאיתנו? איך הוא אוהב אותנו? לאן הוא רוצה להביא אותנו? הוא רוצה להביא אותנו לסערה רגשית, לבלבול של פחדים, חרדות, מועקות, דיכאונות, הקפדות. זה למעשה ההקפדה והכעס, החרדה והפחד, השנאה בתוך עם ישראל, העצבות והדיכאון, זה נקרא היכלות הסמך מם. זה המקומות שלו. לכן העבודה שלנו היא כנגד זה, להגיע להיכלות של הקדושה, ההיכלות הרוחניים של הקדושה. ומה הם ההיכלות הרוחניים של הקדושה? שמחה, שלוות הנפש, הסבלנות כלפי הזולת, להכיל את הזולת, לאהוב, לתת. זה נקרא ההיכלות של הקדושה. וכמו שאמרנו, זה לעומת זה עשה אלוקים. כיצד אנחנו מתחברים עם ההיכלות של הקדושה? רבנו כותב בכמה וכמה מקומות, בכמה שיחות רבנו אומר על ידי הדיבור. הדיבור של האדם למעשה מוביל אותו אל המקומות. מה שאדם מדבר ואיך שאדם מדבר, זה למעשה הכוח המניע, זה ההגה שמכוון את הנשמה של האדם לאן להגיע. כאשר אנחנו זוכים לדבר דיבורים של אמונה, דיבורים של תורה, לדבר עם הקדוש ברוך הוא, לחזק אחד את השני בעירת שמיים, בתשובה, בדברי תורה, ככל שאדם מרבה לדבר דיבורים של תורה, אמונה ותפילה, למעשה הוא מכוון את ההגה של הנשמה להיכלות של הקדושה. לעומת זה, חס ושלום, אדם מדבר לשון הרע, הקפדות אחד על השני, שנאה, שהאדם מדבר דיבורים של כפירה, כנגד האמונה הוא מכוון את הנשמה שלו להיכלות של הקליפה. לכן, על ידי שאדם זוכה לקדש ולחזק את הדיבור דקדושה שלנו, דיינו, לדבר כמה שיותר תורה, אמונה, תפילה עם הקדוש ברוך הוא, התחזקות, שיחות חברים, לחזק אחד את השני, גם לעשות ולדבר מינה של חסד ונתינה לזולת, כל זה נקרא הדיבורים של לשון הקודש, הם מכוונים את הנשמה של האדם אל ההיכלות של הקדושה, וזה ההצלה, אין בכלל, אין בפרט, של עם ישראל. יירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.